וילך משה, וישוב אל יתר חותנו, ויאמר לו, אלך נא, ואשובה אל אחי אשר במצרים, ואראה האדם חיים. ויאמר יתרו למשה לך לשלום. ויאמר אדוני אל משה במדיין לך שוב מצרים, כי מתו כל האנשים המבקשים את נפשך. ויקח משה את אשתו ואת בניו, וירכיבם על החמור, וישוב ארצה מצרים. ויקח משה את מטה האלוהים בידו, ויאמר אדוני אל משה, בלכתך לשוב מצרימה, ראה כל המופתים אשר שמתי בידיך, ועשיתם לפני פרעו, ואני אחזק את ליבו, ולא ישלח את העם. ואמרת אל פרעו, כה אמר אדוני, בני וחורי ישראל, ואומר אליך, שלח את בני ויעבדני, ותמאן לשלחו, הנה אנוכי הורג את בנך בחורך. ויהי ודרך במלון, ויפגשהו אדוני, ויבקש המיתו, ותיקח ציפורה צור, ותכרות את אורלת בנה, ותגע לרגליו, ותאמר כי חתן דמים אתה לי, וירף ממנו. אז אמרה חתן דמים למולות, ויאמר אדוני אל אהרון, לך לקראת משה המדברה, וילך ויפגשהו בהר האלוהים, וישק לו. ויגד משה לאהרון את כל דברי אדוני אשר שלחו, ואת כל האותות אשר ציווהו. וילך משה ואהרון, ויאספו את כל זקני בני ישראל, וידבר אהרון את כל הדברים אשר דיבר אדוני אל משה, ויעש האותות לעיני העם. ויאמן העם, וישמעו כי פקד אדוני
et b'nei Yisrael, v'chi ra'ah et onyam, vayikedu, vayishtachavu.